בצורה שזה נראה יפה, בוא נשמור על זה. המבנים יש להם ארכיטקטורה יפה, אז בוא נשמור על הקליפה. מנותק מהערכים של המקום הזה, מנותק מה-DNA של המקום הזה, שבאמת הגיעו לכאן חוקרים במרכז הארץ, מהאוניברסיטאות המובילות. זה באמת הערך שזה נתן לכל המדינה, לפיתוח שלה, כל העולם כמובן. זה המקום שזה הסטארט-אפ ניישן לפני שהגיע לפה כל הטכנולוגיה וכאלה, זה היה פה. פה זה היה המחקר המדעי, המעשי, הפרקטי. זה המקום שצריך להביא את הנוער, צריך להביא לפה את האנשים, שיראו את המקום, שיכירו זה אותו. שלא יודעים מה נמצא מעבר לגדר, לא הם גרים פה ליד לא והם מדעים. לא יודעים מה קורה הם פה. הם רואים מלמעלה את האזור הזה, הם חושבים שזה איזשהו משהו עזוב ומסכן, ולא מבינים את הערך, כי פשוט הם לא יודעים מה יש כאן. הם לא יודעים, וחשוב מאוד שאנשים ידעו מה יש במקום הזה, כמה הוא תרם, כמה הוא עדיין משמש ותורם למדינת ישראל, לפיתוח של הנגב בכלל. זה מדהים. לפיתוח העולם. לפיתוח העולם כמובן.